בבבל העתיקה היה כבוד אחד שנחשב כמו להיוולד מחדש, להיות שומר הראש האישי של המלך. זה לא היה עוד עבודה, זה היה שם, מעמד, קרבה לכוח, שכר שיכול לפרנס משפחה שלמה, אוכל בלי דאגה וקורת גג בתוך הארמון עצמו. שני אחים גדלו יחד באותן סמטאות מאובקות מחוץ לחומות. נבו, הוא היה חסון, כתפיים רחבות וכפות ידיים כמו פטיש. ועידין, צנום, שקט וחד עין. יום אחד, כשעברו ליד שערי הארמון, ראו את שומרי הראש עומדים בשורות, זקופים כמו פסלים, ונדלקה בהם אש. למה לא אנחנו? אמר נבו. עידין בלה רוק. זה מקום למעטים. בדיוק בגלל זה, השיב נבו. שבועות הם עזרו אומץ, ולבסוף, בוקר אחד, הם ניצבו באולם המלך, בין העמודים העצומים והשטיחים היקרים. אדוני המלך, אמר נבו בקול יציב, באנו לבקש את הכבוד הגדול מכל, להיות שומרי הראש האישיים שלך. העולם השתתק, אפילו המשרתים הפסיקו לנשום. המלך, שישב על כיסא גבוה, הביט בהם זמן ארוך ולבסוף אמר, שומרי ראש לא נבחנים במילים, הם נבחנים בעמידה בהבטחה, במעשים ובהתמדה. הוא סימן בידו אל החלון הפתוח שמוביל לחצר הארמון. בחצר עומדים שני סלעים גדולים. כל אחד מכם יבחר סלע. אם תצליחו לדחוף אותו בחודשיים, תהיו שומרי הראש שלי. לרגע, הלב של נבו קפץ משמחה. זה בדיוק המקום שבו הכוח מנצח. עידין לעומת זאת, הרגיש את הבטן מתכווצת, אבל הוא הנהן. בחצר עמדו שני סלעים, לא אבנים רגילות, אלא גושי אבן עצומים, שקועים באדמה כאילו עם חלק ממנה, מאז בריאת העולם. הם נעמדו מול הסלעים שלהם והתחילו לדחוף, בהתחלה בכל הכוח, אחר כך עם כל הנשמה. אבל הסלעים לא זזו אפילו טיפה. למחרת הם חזרו, ושוב דחפו, ושוב, כלום. השומרים של הארמון התאספו סביבם וצחקו. הנה, תראו אותם, שני גיבורים, עוד רגע הם מזיזים את העיר עצמה. אנשי הארמון עברו, זרקו הערות, צחקוקים, מבטים מזלזלים, אבל הם המשיכו, יום אחרי יום. אחרי שבוע, נבו נאנח, נשען על הברכיים וניגב זהה מהמצח. זה חסר טעם, הוא אמר, זה בלתי אפשרי. עידין התנשף, אולי צריך עוד זמן. עוד זמן, נבו צחק צחוק קצר. המלך עושה לנו תרגיל. הוא לא רוצה אותנו לידו, הוא רק רוצה שנצא מכאן מובכים. באותו ערב, נבו כבר לא חזר. וביום של המחרת, כשעידין דחף לבדו, נבו עמד בצד וצחק עם השומרים. תעזוב את האבן, הוא קרא אליו. לפחות תשמור על הגב שלך. אף אחד לא יכול להזיז את זה. העלבון צרב, אבל עידין לא ענה. הוא רק התייצב מול הסלע, הניח את שתי כפות ידיו ודחף. בכל בוקר השמש עלתה והוא הגיע. בכל ערב הידיים רעדו מרוב מאמץ, והסלע לא זז. הצחוק סביבו גדל, אבל משהו בו השתנה. הכתפיים שלו התיישרו, הידיים התחזקו, הגוף הצנום התחיל לקבל צורה של מי שלא בורח מקושי. עברו שבועות, ואז הגיע היום האחרון, בדיוק אחרי חודשיים. בצהרי היום, כשהחצר ריקה יחסית, והאוויר רעד מחום, עידין דחף כהרגלו. אבל פתאום הוא הרגיש צל נופל עליו. הוא הסתובב וראה את המלך עצמו עומד מאחוריו. עידין נבהל, נפל על ברכיו והשתחווה עמוק. אדוני המלך, אמר בקול חנוק, סלח לי, דחפתי חודשיים, אבל לא הצלחתי להזיז את הסלע. אני לא ראוי להיות שומר הראש שלך. המלך הביט בו, ואז אמר בשקט, מי אמר שביקשתי שתזיז אותו? ביקשתי שתדחוף. חודשיים של דחיפה, חודשיים של עמידה במילה, חודשיים של עבודה, גם כשצוחקים עליך, גם כשזה נראה חסר סיכוי. המלך התקרב צעד אחד,
וסקר אותו מלמעלה עד למטה. ואתה עמדת בזה, כל יום, בלי תירוצים, בלי לברוח. הוא הרים את ידו והצביע על כתפיו של עידין, ועל הדרך גם הפכת חזק. לא כי הסלע זז, אלא כי אתה זזת, אתה השתנית. המלך חייך לראשונה, חיוך קטן אבל חד. לכן, אני ממנה אותך להיות שומר הראש האישי שלי. תקבל שכר טוב, תגור בארמון, ותהיה לצידי בכל מקום שאלך. עידין נשם נשימת רווחה, כי רק עכשיו הבין שלא באמת נכשל. הוא השתחווה שוב, והעיניים שלו בהקו משמחה. ומאותו היום, האיש שפעם היה צנום ושקט, הפך לשומר הראש המוערך ביותר של המלך. לא בגלל כוח מול סלע, אלא בגלל כוח מול לעג, מול ספק, מול הרצון לוותר. לפעמים, החיים לא מבקשים מאיתנו להזיז את הסלע, אלא מבקשים מאיתנו לדחוף, להתמיד, לעמוד במילה. כי מי שממשיך גם כשהדבר לא זז, מגלה שבסוף הוא זה שזז. הוא זה שמשתנה. הוא זה שנהיה ראוי.